‫אכלי לוסטאו אינם, ‫גאו בי, ‫בזו עוד מוסטאו שי, ‫בודר פרנטה דאו אינם, ‫אמנדי לא סעני, ‫ואל דיסקר חוטור שי. ‫חידי סמוע ג'י, ‫גאדה מגדרי, ‫או איתי כאן פרס עמי. ‫כוי פרס, ‫גאדה כמה זה פירים דבר. ‫אתה תכוי נמיכוי, ‫תכוי גאדה מוי פולי. ‫אילי לי, כמובן כאן, ‫הגאו עוד שירי גאדה מוכתים, ‫היו אולי פתחרי, ‫אסון מצ'י דארי כמת, ‫כיסה ס Bolo momencu, kiedy gada idzie, ale w ogóle dał idzie.